מבית החולים ביילינסטון מצטרפים אלינו עכשיו שלום ואסתי יניב, הוריהם של הלל ויגל, השם ייקום דמם, שלום. שלום. אז ספרו לנו על המפגש המרגש היום, פגשתם את המושתלים של הקרניות של הבנים שלכם שם בבית החולים. טוב, זה היה מפגש מאוד מאוד מרגש, הוא היה לנו מאוד מאוד משמעותי במובן של פחות העניין של התודה וזה, אלא יותר העניין של להמשיך את את הדרך של הבנים, את האור שלהם, את הנתינה, את כל את כל הדברים האלה. אני חושבת שזה היה משמעותי לנו, להעביר את המסר גם למושתלים שזכו בעיניים, בראיית הטוב, כל הדברים האלה. זה היה לנו משמעותי במקום הזה, לכן גם הסכמנו להתראיין אחרי הפסקה ארוכה. שלום, ראיתי שמאוד התרגשת מהמעמד. כן, האמת שאני הגעתי מאוד סולידי, מאוד ככה רגוע ושלב, ופתאום לרגע כשהם התחילו להיכנס פה אחד אחרי השני, פתאום ההתרגשות עלתה בשיאה. באמת, יש פה סוג של הצלת חיים. זה באמת, אנשים הסתובבו כמו סומה באפלה, ופתאום פילי פלאות יכולים לראות, לקרוא, לראות את הילדים שלהם. אנחנו אמנם איבדנו את הילדים שלנו, אבל לפחות יש אנשים שזכו בחיים שלהם להמשיך את החיים שלהם. מנהל בית החולים מספר לנו שבאותו יום נוראי, ברגע שהודיעו לכם את הבשורה הקשה, והיה מובן שיש פה אפשרות לתרומת איברים, לא התלבטתם לרגע. זה היה ברור לנו, כי אני אומרת, לא היה שום משמעות למה שנשאר. אז אני אומרת, אם אפשר לקחת ולהפוך את זה למשמעותי יותר ולהציל אחרים, אז בוודאי, אז למה לא? כמו שהלל מצאנו שבועיים לפני שהוא נרצח, הוא תרם דם, והוא כתב לחברים שלו, עקצתי את מדה, תרמתי דם פעמיים בחודשיים, כשאפשר פעם בשלושה חודשים. אז הם שאלו אותו, איך ולמה עשית את זה? אז הוא אמר, כי אפשר לתרום, אז למה לא? ואחרי זה, זה ממש צוואה, כאילו אני אומרת, זה באמת, וגם יגל כתב במטרות שלו לשנת תשפ"ג, להתנדב יותר באמת עשה קורס חובשים כדי להצליח להציל חיים. אז אני אומרת, מה יותר מזה מהצבא שלהם? אני אומרת, אנחנו עזרנו להם לגדול כל השנים האלה, אז גם עכשיו אנחנו רק עזרנו, אני אומרת, זה ברור לי שזאת הייתה ההחלטה שלהם, אנחנו אמרנו את הכן, כי הם לא יכלו להגיד, אבל זה שלהם לגמרי, זה לא אנחנו. אתם יודעים, הייתה תחושה של אחדות סביב האסון המשפחתי שלכם, ויש תחושה שבצל הכיתוב בעם צריך את האחדות הזאת. איפה זה תופס אתכם? זה תופס אותנו בנקודה אחת משמעותית. שבשבת האחרונה שלנו ביחד היה איזשהו דיון בין הלל לבין יגל. ובסוף הדיון, כמשיח לפי תומו, אמרתי, הלל מותר לך לחשוב אחרת מיגל, יגל מותר לך לחשוב אחרת מהלל, העיקר שתהיו ביחד. מותר לחשוב אחד מהשני. אבל אנחנו עם אחד, וכך צריך להתנהל. אסתי ושלום יניב, תודה רבה לכם על הדברים. בשמחה רבה. ובשמחות אצל כל עם ישראל. לגמרי, לגמרי ממש.